בקיצור, חיפשתי מקום עבודה. מקום שירגש אותי, שיאתגר אותי, מקום שאיך שאני נכנס אליו תהיה תחושה של מקצוענות, של עשייה, מקום שמייצר חדשנות. והעיקר שיהיה קרוב לירקן מתחת לבניין. שמעתי שיש לו אחלה טוטים. אז חבר שלי אמר, בוא נאחי, בוא ללאומי קארד, יש לנו את המוצרים הכי מתקדמים. בוא, נפנק אותך. פעם הלאומי קארד האלה עם הפינוקים שלהם. פינוקים פלוס. לאומי קארד נשמע לי אחלה מקום. אבל לא ממש הבנתי מה הם עושים, ומה זה הקטע הזה של להוביל את המחר. נכנסתי לגוגל. יצאו לי תמונות של לוח שנה, הסרט גברים בשחור, ענק דיגיטלי והסדרה זינזן. וגם אתר הבית של לאומי קארד, חברת האשראי, ההייטק של הפיננסים, עם תמונות של כרטיסים בכל מיני צבעים, והזוג הזה שלא מפסיק לפנק, ויש לו מבט מנצח בעיניים, שגורם לך להבין שכאן מקדמים את הטכנולוגיה הבאה, ולא משנה מה יקרה, בסוף היום מגיע לך חטיף חינם מהמכונה. זה הדליק אותי. הגעתי לרחוב בן גוריון בבני ברק. נכנסתי, עברתי בשער. בדרך נתקלתי במטל דיגיטל. הוא סיפר לי שעמדנו ביעדים ושמחכה לי עוגיה ליד המחשב. זה הדליק אותי. קיבלתי כרטיס עובד, גיפט קארד, הזמנה לטיול ריינג'רים, הזמנה לקפה מנכ"ל, להרמת כוסית, לחתימה על הוועד, לסדנת מיתוג עצמי, קורס מק, קורס אור, והזמנה לרענון השנתי בנושא בטיחות. אחרי חשיבה עמוקה, עניתי שאם פורצת שריפה בבניין, אני בטוח משתמש במטף. קיבלתי 100. זה הדליק אותי. השתמשתי במטף לחבות את זה שזה הדליק אותי. התחברתי ל-CRM, ל-CBK, ל-Eyebrows, לפורטבלו, והתחלתי לעבוד. ההערה הייתה מסחררת. עשינו הכל כדי לעמוד ביעדים, לתת את השירות הטוב ביותר, להמציא את עצמנו מחדש. התחושה שככה נראה המחר של לאומי קארד ושכולנו שותפים להצלחה הפכה אותי למאושר. כמעט כמו התחושה שעוד רגע אנחנו יורדים לבשרי. היום אני יודע, לאומי קארד מובילה את השוק. יש לנו 1,500 עובדים, 2,300,000 כרטיסים, 40,000 לקוחות עסקיים, 3,800,000 שיחות נכנסות בשנה, 900,000 הזמנות של פינוקים בשנה, 280,000 הורדות של ארנק הדיגיטלי, 200,000 חברים בפייסבוק. וזוהי רק ההתחלה. אבל יותר מהכל, הבנתי שהחדשנות שלנו מעולם לא נראתה טוב יותר. ועם כל הכבוד לתום קרוז מדוח מיוחד, האוסקר על הדבר הבא מגיע לנו. אני כאן כדי להוביל את המחר. בכל זאת, אני המנכ"ל של התפקיד שלי. בקיצור, חיפשתי מקום עבודה.